בסרטון זה אנחנו נראה תרגילי כוח לבטן ותרגילי כוח לחזה. ומה אנחנו עושים אחר הצהריים. ושלוש סיבות עיקריות למה ילדים מתחילים לעשן. סרטון זה נקרא ילדים אומרים לא לאלכוהול, לא לסיגריות ולא לסמים. שלוש סיבות עיקריות שילדים מתחילים לעשן בגילאי 13-14 זה 1. שעמום, 2. ניסיון והתמכרות, 3. לחץ חברתי. בסרטון זה אנחנו נתמקד בנושא הראשון שהוא שעמום, שלילדים אין מה לעשות אחר הצהריים והם יכולים להצטרף אליי ולעשות את מה שאני עושה פה.